דוגס, האישה עם השיער הכי מנופח בעולם. כן, היא נכנסה לספר השיאים של גינס בזכות האפרו שלה, בזכות התסרוקת שיש לה. אגב, יש אנשים שלא מאמינים שזה השיער הטבעי שלה, אומרים שזאת פאה. אבל כל הקטע שהיא לא הייתה נכנסת לספר השיאים של גינס, אם זאת הייתה פאה. כי מה המיוחד בזה? אז ככה, הגובה של השיער שלה זה 25 סנטימטר. ואפשר גם להגיד שזה הקוטר שלו, כי כמו שאמרתי, הוא עגול. והאורך של ההיקף הוא יותר ממטר וחצי. אגב, אף אחד לא מצליח לשבור את הזי שלה כבר יותר מ-10 שנים. היו ניסיונות, אבל אף אחד מהם לא הצליח. כי השיער שלה ממשיך לצמוח ולגדול, וזאת אומרת ששאר המתחרים פשוט לא מצליחים להגיע אליה. אבל כמו שארין מספרת, זה לא כזה קל להיות עם שיער כזה. הוא גם מפריע לה בנהיגה. הוא גם תופס יותר מדי מקום. בבתי קולנוע אנשים כל הזמן מתעצבנים עליה. אבל הכי מציק לה זה של לשטוף ולייבש את השיער לוקח יותר מיומיים. יומיים! לא שעתיים, יומיים!